היי, כאן חן הראל, פסיכולוגית חברתית ומטפלת קוגניטיבית התנהגותית לירידה במשקל. בסדרת הסרטונים הקרובה אני הולכת ללמד אותך כלים מהטיפול הקוגניטיבי התנהגותי שיעזרו לך להתמיד בכל תפריט תזונה שתבחרי, בלי סבל, בלי להילחם עם האוכל ובלי להרגיש בעונש. אם ניסית כבר מיליון דיאטות ובכל פעם עלית במשקל מחדש, אני חייבת להגיד לך שזו לא אשמתך, שאת מנסה ולא מצליחה. יש מידע קריטי שרוב האנשים שמנסים לרדת במשקל לא למדו, ובלי המידע הזה לנסות לרדת במשקל זה כמו לנסות לטפס על האברסט בלי נעליים. אז מה זה הדבר הקריטי הזה שאת מפספסת כל הזמן? בואי נחשוב על זה רגע ביחד. את הרי לא באמת צריכה שיגידו לך מה לאכול כדי לרדת במשקל. יכול להיות שאת כבר יכולה ללמד אנשים אחרים מה צריך לאכול. אז מה מקשה עלייך? מה מפיל אותך כל פעם? הנה חלק ממה שאמרו לי מטופלות שלי בקליניקה. אני לא מצליחה לעצור אכילה רגשית. אני לא מצליחה לעמוד מול פיתויים. אני לא מצליחה לשלוט בדחף לאכול. אני לא מצליחה להתמיד בתפריט תזונה אחד לאורך זמן. אין לי משמעת עצמית וכוח רצון. אין לי מוטיבציה. מוכר לך? האם אחד או יותר מהדברים האלה מקשה גם עלייך? מה עומד בינך ובין המשקל שאת רוצה? איך היה נראה תהליך הירידה במשקל שלך אם הדחף לאכול היה קטן וחלש? אם היית יכולה לעמוד בקלות מול פיתויים? אם היית יודעת לעצור אכילה רגשית עוד לפני שהיא מתחילה? כדי להצליח לרדת במשקל ולשמור עליו לאורך זמן, את לא צריכה לקבל עוד תפריט. את לא צריכה שעוד מישהו יגיד לך שחסה זה מרזה ושוקולד זה משמין. כדי להצליח, אנחנו חייבות ליצור שינוי בראש, בגישה ובחשיבה שלנו. כדי להצליח, אנחנו חייבות לקבל כלים פסיכולוגיים למקומות שמכשילים אותנו כל פעם מחדש. אחרת זה פשוט לא עובד. בואי נראה למה זה לא עובד. איך אנחנו מסתכלות על סיטואציות בחיים שלנו? אנחנו מסתכלות על אירוע שקרה ועל ההתנהגות שנוצרה בעקבות האירוע הזה. בואי נראה שתי דוגמאות. הלכתי לקולנוע, זה האירוע, וההתנהגות שנוצרה בעקבות האירוע הזה שקניתי פופקורן. או אירוע אחר, למשל, זה שהיה לי יום קשה, והוא יצר את ההתנהגות שהכנתי ארוחת ערב מפנקת. בטיפול הקוגניטיבי התנהגותי אנחנו מתייחסים למשתנה נוסף, שהוא משתנה שמתווך בין האירוע לבין ההתנהגות. אנחנו מתייחסים למשתנה של המחשבות שלי. הלכתי לקולנוע, זה האירוע, ואז עלו לי כל מיני מחשבות כמו אני אהנה יותר אם אני אקנה פופקורן, או שעלתה לי מחשבה כמו הסרט הזה לא משהו, אז לפחות נהנה מהפופקורן. אלה המחשבות מהסוג הזה שמובילות אותנו להתנהגות. בואי נראה דוגמה נוספת. היה לי יום קשה, זה האירוע, והוא עורר בי מחשבות כמו היה לי יום קשה, אז לפחות שארוחת הערב תהיה טעימה, או שארוחת ערב טובה יכולה ממש לשפר לי את מצב הרוח. אלה המחשבות שמובילות אותי להתנהגות של הכנתי ארוחת ערב עתירת קלוריות. בנקודה הזו רוב האנשים מעלים התנגדות ואומרים התנהגות האכילה שלי היא אוטומטית. אני לא חושבת לפני שאני אוכלת. אני פשוט מגיעה הביתה ורק אחרי שאני מסיימת לאכול אני בכלל מבינה שקרה פה משהו. אבל בנקודה הזו אני חייבת להגיד לך שגם התנהגות שמרגישה לנו כמו התנהגות אוטומטית היא לא באמת כזו. היא פשוט הרגל. וההרגלים שלנו לא נוצרו משום מקום. ההרגלים שלנו מבוססים על התפיסות שלנו, על האמונות שלנו ועל דפוסי החשיבה שלנו. ולכן, גם אם אנחנו רוצים לשנות הרגל או רוצים לשנות התנהגות אוטומטית, אנחנו צריכים להבין על איזה אמונות ועל איזה תפיסות ועל איזה דפוסי חשיבה אותו הרגל יושב. אז בואי נראה על מה אנחנו בעצם מדברים. אנחנו מדברים על זה שהאירוע מעורר בנו מחשבות, אמונות ותפיסות שהן אלה שמשפיעות על ההתנהגות שלנו. אם אנחנו רוצות ליצור שינוי בהתנהגות, אנחנו צריכות ליצור שינוי באותן מחשבות, אמונות ותפיסות שמובילות להתנהגות הזו. בואי ניקח אירוע
למשל, חזרתי הביתה מהעבודה. הייתי עייפה ועצבנית, והתחילו לעבור לי בראש כל מיני מחשבות כמו היה לי יום קשה, מגיע לי לפנק את עצמי עם משהו טעים, או שחשבתי לעצמי שאם אני לא אוכל אז חבל, זה סתם מזרק. ההתנהגות שלי שנבעה מהמחשבות האלה הייתה שאכלתי ארוחת ערב עתירת קלוריות. אחרי שסיימתי לאכול, עברו לי מחשבות חדשות בראש, כמו למה היית צריכה את זה, הייתי יכולה להסתפק בפחות, אין לי כוח רצון, אני לעולם לא אצליח לרדת במשקל. מחשבות מהסוג הזה מייצרות רגשות מאוד מאוד קשים ביחס לעצמנו. רגשות של תסכול, של כעס, של אכזבה, של ייאוש. הסיבה שזה מצויר במעגל, מכיוון שרוב הפעמים מחשבות מהסוג הזה ותחושות מהסוג הזה מייצרות עוד פעם אכילה. ולכן יש כאן מעגל. המעגל הזה מוכר לך? כמה פעמים במהלך השבוע את מכירה מעגלים כאלה? או אפילו כמה פעמים במהלך יום אחד את מרגישה שאת כלואה במעגלים מהסוג הזה? המעגל הזה, מעבר לזה שהוא גורם לנו לעלות במשקל או לא להצליח לרדת במשקל, הוא מעגל שגורם לנו לתחושות מאוד מאוד קשות ביחס לעצמנו. הוא גורם לנו להסתובב ימים שלמים עם תחושות מאוד מאוד קשות ומייאשות ביחס לעצמנו וביחס ליכולת שלנו. אם אנחנו רוצות לשבור את המעגל הזה, המקום שבו אנחנו נרצה ליצור את השינוי הוא בדיוק כאן. אנחנו לא יכולים לשנות את האירועים שקורים לנו בחיים. עוד יקרו מצבים שתחזרי הביתה מהעבודה ותהיי מאוד עייפה. אבל המקום שבו כן יש לנו את הכוח לשנות ולשבור את המעגל הזה, זה במקום שבו אנחנו אומרות לעצמנו שהיה לי יום קשה ומגיע לי לפנק את עצמי עם משהו טעים. כלומר, המקום שבו נרצה ליצור שינוי הוא באופן שבו אנחנו חושבות. למה דיאטות לא עובדות? אנחנו מדברות עכשיו על מחשבה ועל התנהגות. אז בואי נראה. בצד ימין יש כל מיני סוגים של מחשבות. למשל, אני מסתובבת במהלך היום עם מחשבות כמו אני אוהבת שוקולד, שוקולד עושה לי טוב, שוקולד משמח אותי, כיף לי כשאני אוכלת שוקולד, אני מאוד נהנית לאכול שוקולד, ואלה המחשבות שמסתובבות לי כל היום בראש. אבל מצד שני אני גם רוצה לרדת במשקל, ואז אומרים לי, אם את רוצה לרדת במשקל, אז אל תאכלי שוקולד, או שתאכלי מעט מאוד שוקולד. מה שקורה הוא שנוצר פער בין המחשבות שאיתן אני מסתובבת במהלך היום ובין ההתנהגות שלי. המחשבות שלי זה שאני אוהבת שוקולד ואני רוצה לאכול אותו כי הוא עושה לי טוב, ואלה המחשבות שאיתן אני מסתובבת. אבל בפועל ההתנהגות שלי זה שאני לא אוכלת שוקולד, או שאני אוכלת מעט מאוד שוקולד. נוצר פער בין המחשבה שלי ובין ההתנהגות. הפער הזה בשפה המקצועית נקרא דיסוננס קוגניטיבי. דיסוננס קוגניטיבי נוצר כל פעם שיש פער בין איך שאנחנו חושבים לבין איך שאנחנו מתנהגים. הדיסוננס הקוגניטיבי הזה זה משהו שאנחנו כבני אדם לא יכולים להחזיק אותו לאורך זמן. כל פעם שיהיה פער בין המחשבה לבין ההתנהגות, השאיפה תהיה לצמצם את הפער. עכשיו, רוב האנשים מצמצמים את הפער באמצעות שינוי ההתנהגות. כלומר, רוב האנשים, ברגע שיש פער בין המחשבה לבין ההתנהגות, ברגע ששינינו את ההתנהגות, צמצמנו את הפער. כלומר, אם אני חושבת ששוקולד זה טוב, וההתנהגות היא שאני לא אוכלת, אבל ברגע שאכלתי, צמצמתי את הפער. כלומר, אני חושבת ששוקולד עושה לי טוב, ואני אוכלת שוקולד, יש הרמוניה, צמצמתי את הפער. אבל אפשר לצמצם את הפער הזה גם באמצעות שינוי המחשבה. איך יוצרים את השינוי הזה? בסרטון הבא אני אראה לך מהו הצעד הראשון והחשוב ביותר ליצירת שינוי בחשיבה. אני אראה לך לא פחות מ9 תבניות מחשבה שמחבלות בניסיונות הירידה במשקל שלך, ואת בכלל לא שמה לב אליהן.
אם תיישמי את מה שאדבר עליו בסרטון השני, תוכלי ליצור שינוי אמיתי בחשיבה שלך ולחסוך מאות קלוריות מיותרות בשבוע. עד הסרטון הבא, תשאירו לי תגובה למטה וספרו לי מה חשבתם על הסרטון ומה לדעתכם מכשיל את תהליך הירידה במשקל שלכם.